היי, אני אביה, אני מיילדת כאן בהדסה הר הצופים, והיום אני רוצה להראות לכם את חדר הלידה שלנו. חדר הלידה שלנו נמצא לא בכניסה הרגילה של בית החולים, יש לנו כניסה פרטית ונפרדת. אם אתם עולים את הרחוב אחרי הכניסה להר הצופים, אחרי הכניסה הראשית, אתם ממשיכים ברחוב למעלה, ועושים יש U-turn בהמשך, ונכנסים ישר לחנייה פרטית של חדר לידה. אם אתם מגיעות עם מונית, אמורים לנהג מונית כניסה לחדר לידה, ושומרים את הקבלה, כי יש החזר אחרי הלידה. אז בואו נתחיל. כאן יהיה השומר שימדוד לכם חום בכניסה, רק לראות שהכל בסדר, ותוכלו להיכנס פנימה. תפגוש אתכם בכניסה דיילת לחיננית. תגידי שלום דיילת החיננית. הבעל, המלווים, מי שרוצה, יש לכם פה מקום לשבת. יש כאן הכל, מטבחון, להכין קפה, תה, מכונות, ובואו נמשיך. אז הגעתם לחדר לידה, ואתם דבר ראשון נכנסים למיון המיילדותי. תפגוש אתכם כאן מיילדת אחת או שתיים, ופה ייקחו לכם לחץ דם, חום. במידה ואנחנו נחשוב שמתאים להיכנס לחדר לידה, אנחנו ניתן לך את האינפורמציה, וביחד איתך אנחנו נגיע להחלטה מתי העיתוי הכי נכון להיכנס לחדר לידה, אולי זה להסתובב, אולי אתה עדיף להתאשפז. אנחנו ניתן לך את ההמלצות, וביחד איתך נגיע להחלטה. במידה והחלטת להיכנס לחדר לידה, המיילדת תגיד איתך מדבקה, ותגיד למלווה שאיתך לקחת מפתח לחדר. יש לנו פה פרוסדור של המלווים. מטרה של פרוסדור המלווים זה ליצור כמה שיותר פרטיות ליולדת. לכל חדר של יולדת יש שתי כניסות. כניסה אחת שממנה נכנסים לצוות, בלבד, וכניסה אחת שהמשפחה, דולה, מי שהיא בוחרת שייכנס. ולכן הכניסה הזאת היא מיועדת רק להם. היי, ברוכים הבאים לחדר הלידה שלנו. בחלק הזה של החדר, זה הפינה של המלווים. יש לנו שם קורסה שנפתחת למיטה, יש לנו שם פינת ישיבה, ואת האמבטיה שהיא פינה של היולדת. במידה והיולדת מעוניינת בלידה טבעית, והיא מתאימה לקריטריונים, אנחנו מאפשרים לה להיות באמבטיה בכל השלב הראשון. אנחנו מעודדים שינויי תנוחה כמה שיותר. ולכשתגיע הלידה עצמה, את והמיילדת ביחד תחליטו על תנוחה שמתאימה לך ולתינוק. יש גם אופציה של כיסא לידה, יש אופציה של תנוחות נוספות בתוך המיטה. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, זה המוט הזה. הוא מתחבר למיטה והוא עוזר ליולדת בשלב הלחיצות. כמו שאמרתי מקודם, אנחנו מאוד מעודדים שינויי תנוחה. יש לנו את הכדור פיזיו שנמצא בכל חדר, וקרית הנקה שעוזרת לנו במיטה לעשות שינויי תנוחה. כמובן שבכל חדר יש מקלחת ושירותים צמודים. יש לנו מקלחת מאובזרת חדשה, כמו בבית מלון, שיכולה להתאים בין אם בשלב הצירים להקלה על הכאב, או בין אחרי לידה, בשביל להגיע למחלקה כמו חדשה. אז כמובן שבכל חדר יש יחידת תינוק, שיש פה לתינוק כל מה שהוא צריך לאחר הלידה. יש לנו בחדר את כל האמצעים הטכנולוגיים הכי חדישים שיש כדי להבטיח לידה בטוחה לך ולתינוק שלך. יש לנו מסך של כל המוניטורים של כל חדר לידה, ולכן גם אם הילדת לא נמצאת איתך בדיוק באותו רגע, היא יודעת כל הזמן מה קורה איתך. בנוסף, במידה ואת רוצה לידה טבעית, יש לנו מוניטור אלחוטי, שבו את יכולה להתנייד בחדר, בין אם זה באמבטיה או במקלחת, ובפינה ישיבה. במידה ואת החלטת שלא מתאימה לך יותר האופציה של לידה טבעית, בין אם מלכתחילה או בין אם במהלך הלידה התעייפת, יש לנו אופציה של אפידורל 24/7 ושל גס צחוק בכל חדר. כאן זה חדר הקורסים שלנו. מאוד חשוב שאת באה ללדת לבוא מוכנה, ואנחנו ננסה כאן בקורסים שיש לנו כאן בהדסה הר הצופים להכין אותך לקראת הלידה. כמו שאת רואה, יש לנו את כל האבזור שצריך, כדורים, מזרונים, כריות הנקה, מחכים לך. לסיום אני רק רוצה להגיד שנורא חשוב לתכנן ולצפות ולקוות, אבל לידה זה תהליך שאנחנו לא יודעים איך יתפתח, ולכן לבוא בזרימה ובמחשבות חיוביות, ובסופו של דבר ידיים מלאות, אמא בריאה, תינוק בריא, זה מה שהכי חשוב. אז עד כאן הסיור בחדרי הלידה החדשים והמקסימים שלנו כאן בהדסה הר הצופים. אנחנו מחכות לכם, שיהיה בשעה טובה.